רבותיי, אנחנו נמצאים בעולם התמורות. מי שידע את הסוד הזה, שהעולם הזה הוא עולם התמורות, הוא לא יישבר משום דבר. הבעיה של האדם שהוא חושב שתמיד צריך להיות טוב, טוב זה תמיד טוב. עוד פעם, אני רוצה להגדיר, אני יודע שאני נשמע לא טוב, אז אני רוצה להסביר. יש הבדל בין טוב לבין נעים, אוקיי? בואו נעשה הבדלה ברורה מה זה בין טוב לבין נעים. זה שלא נעים לך, אני מבין. אבל יש הבדל גדול בין טוב לנעים. דוד המלך אומר, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. מה ההבדל בין טוב לנעים, אתם יודעים? טוב הוא לא בהכרח נעים, והנעים הוא לא בהכרח טוב. קוקה קולה מאוד נעים. הוא טוב? הוא לא בריא. ערק, יש אנשים שמאוד נעים להם. אח שלי, זה נעים עד שיוכל לך את הכבד. נעים, עד שיום אחד בר מינן, יגיד לך, אדוני, תקנה כבד אבז. אין, הלך. הלו, לכל דבר יש גבול. תדע לך, הדברים הטובים בדרך כלל הבריאים, הם לא טעימים. כנס לחנות טבע, אתה תמות. תגיד שיוכלו את זה אויבינו ושונאינו וכל בקשי רעתנו. עזוב אותי, מה אתה רוצה ממני? מה אני רוצה למות? תן לי לחיות. אני צריך לדעת שהטוב הוא לא בהכרח נעים. טוב. טוב לטפל בשיניים, כן. נעים? בעיניי תזכיר לרופא שיניים, כבוד הרב. תעשה לי טובה. אני לא יכול לחשוב את זה אפילו. הוא טוב? הוא טוב מאוד. הוא לא נעים. שיניים זה סכנת נפשות. אנשים לא מבינים, מי שלא מטפל בשיניים שלו משאיר חורים, שן, אומרת הגמרא, מחוברת ללב. תדעו לכם, שיניים מחוברות ללב. מי שיש לו חור בשן, זיהום יכול לרדת לו ללב, יכול לגמור את הבן אדם. אני מכיר מישהו, הכרתי מישהו, לפני 35-40 שנה, שן שלו, הוא הזניח אותה, ירד לו חיידק מהשן ללב, אכל לו את המסתם של הלב. אתם מבינים מה מדבר אתכם? אכל לו החיידק. את המסתם של הלב, הטיסו אותו לארצות הברית, וואו, איזה ניתוחים, השם ירחם. שנה עד שהוא חזר לארץ, עד שהוא הצליחו להציל את חייו. אבל צריכים לדעת, רבותיי, לא כל מה שטוב הוא נעים.